La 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 la. This could be paradise. שלום חברים, מה שלומכם? היום אני רוצה לדבר איתכם על בטיחות בדרכים. מה יכול להיות דבר יותר בטוח משימוש בטלפון נייד בלי לגעת בו, בלי להחזיק אותו תוך כדי נהיגה? רק חגורת בטיחות וידע של כללי נהיגה. תכלס. הידעתם שמשטרת ישראל עושים עבודה מצוינת בשביל לעקוב אחרי אנשים שמשתמשים בטלפון תוך כדי נהיגה? כל הכבוד להם. ונותנים כנסות מאוד גבוהים. אלפי שקלים, כן, לא נעים. והתשובה שלנו אליהם? מגנטים. זוג של מגנטים שנצמדים אחד לשני בעוצמה גבוהה שאחד מהם נדבק לטלפון עצמו או לכיסוי שלו מהצד השני. ושני על הדשבורד, וככה, בקליק, הם מתחברים. כמה עולה התענוג הזה, אתם תשאלו? זוג מגנטים עם אופציה להדפיס לוגו עליהם? 50 שקלים, חברים. זה הכל. אחלה מוצר. אני אישית משתמש בו בבית, לשלט של מסגן, לפורט של USB למחשב, לכל דבר שאני רוצה שישאר במקום שלו, או יתדבק למקום מוזר. הפעם הייתי צנוע, והזמנתי 10 חבילות, של סייפטי מגנט, כמו שאתם רואים, הם מתמגנטים אחד לשני דרך חבילה, דבר מאוד מאוד חזק, והדבר הכי חשוב זה בטיחות. אז אנא ממכם, תשמרו על בטיחות. הנה, חתך אותי. אני עולה, זה לא משנה.